השבוע כצפוי, אנחנו הפסדנו במלחמה נגד הערבים בעזה, וזה מתחבר לכל ההנהגה הכושלת של מדינת ישראל, שמתנגדת לתהליך הגאולה, דומה מאוד למה שקורה בפרשת השבוע עם משה רבנו, כאשר משה רבנו מבשר את הגאולה לעם ישראל, ועם ישראל לא שמע אותו מקוצר רוח ועבודה קשה. אנחנו נבין מה הכוונה קוצר רוח ועבודה קשה. אנחנו בעצם רואים בימים אלה שכל אחד דואג לעצמו, כל אחד דואג למשפחה שלו, לפרנסה שלו, לשכנים שלו, לחברים שלו, ופחות דואג לעם ישראל ככלל. כשיש מלחמה, ברוך השם, כל הפרט מתבטל וכולם מתאחדים, כולם מתגייסים, כולם נכנסים למקלטים ומוכנים לקריב את התענוגים האישיים לטובת הכלל. וכשיש אחדות כזאת, וזה כל כך יפה לחיות, לראות את זה ולחוות את החוויה הזאת, בעצם זה הגאולה בפתח, וזה בדיוק מה שקרה במלחמה נגד החמאס והערבים בעזה, שאנחנו ממש היינו נחושים, והצבא והחיילים מאוד רצו להמשיך את המבצע, ולצערנו, ברגע שהגיעו להכרעה ולניצחון, כאשר הניצחון הוא שהערבים יברחו למצרים, ושאנחנו נחזור ליישב את לא רק את גוש קטיף, את עזה עצמה, ואת כל הערים שלנו. זה בעצם המטרה של המבצע הזה האמיתי. וברגע שהמנהיגים הפוליטיקאים שלא מאמינים בקדוש ברוך הוא רואים את זה, נסוגים אחורה. והתהליך הזה בעצם קרה לא פעם ראשונה, הוא קרה בכל מלחמות ישראל. הרי הקדוש ברוך הוא דוחף אותנו כדי שנכבוש את כל שטחי ארץ ישראל. על פי התורה, הוא דוחף אותנו כל הזמן, ואנחנו כל פעם נסוגים לאחור. הרי כל המלחמות שהיו, ממלחמת השחרור ועד היום, זה לא ישראל שרצתה אותם, הערבים התחילו אותם, או הערבים, או העולם המערבי, ואנחנו רק הגבנו, וגם עד היום, החמאס הפגיז אותנו שנים על גבי שנים ללא שום תגובה, החזבולה אותו הדבר, הם עושים הכל, כדי להציק לנו, כדי שהם קוראים לנו, בואו תכבשו אותנו, תהרגו אותנו, הרי אנחנו פה בשביל זה, זה התפקיד שלנו. אנחנו צריכים לעורר אתכם, והקדוש ברוך הוא שולח אותם כדי שנתעורר. ואיך שמגיעים, הולכים אחורה. כבשנו את הר הבית, משה דיין מחזיר את הר הבית. כבשנו את יהודה ושומרון, רבין מחזיר, נותן את זה לערבים. בגין, כבשנו את סיני, בגין נותן להם את סיני, למצרים. וככה כל המלחמות, זה, תמיד אנחנו הולכים אחורה, במקום לכבוש את לבנון, להיכנס לבנון, לכבוש אותו, הרי זה שלנו, הרי משם אנחנו נבנה את בית המקדש, מארזי לבנון, חוזרים אחורה. בעזרת השם, אנחנו נלמד מהפרשה שנבטל את הקוצר רוח, הרוח הכוונה, האמונה, ביטחון בשם. אנחנו יהיה לנו אורך רוח, ונסמוך על הקדוש ברוך הוא, שהוא ייתן לנו את הניצחון נגד האויבים שלנו, ויעורר אותנו כדי שנקרב אותנו לגאולה שלמה, במהרה בימינו אמן, וככה נוכל למלא את הלשון החמישית של הגאולה, והבאתי שהקדוש ברוך הוא מביא אותנו לארץ. הקדוש ברוך הוא מביא אותנו לארץ, הוא מכניס אותנו, לא יותר מזה, הוא לא מיישב את הארץ, הוא לא מנצח במלחמות,